האחרונים, עם כל הכותרות, נשאלת השאלה האם הקורונה חוזרת, האם תסריט מרץ 2020 עומד לחזור על עצמו שוב, ואם כן, איזה חברות ירוויחו מזה, איזה מניות ירוויחו מזה, נסתכל איך המשקיעים רואים את המצב, והאם באמת בעיניהם הפתיחה מחדש נעצרה וחוזרים לתקופת הסגרים, או שמה היא בסך הכל קצת נעצרה או קצת הועטה, והפתיחה מחדש הולכת להאיץ עצמה. וידאו סופר מרתק על הסתכלות מהצד של המשקיעים ולא מהצד הרפואי של כל מיני ועדות כאלה ואחרות. מוכנים לזה? קדימה. מתחילים. טוב חברים, תודה שחזרתם, ברוכים הבאים לכל המצרפים החדשים, אני מיכה מאמריקה, מביא לכם את כל מה שקורה בצד השני של העולם בשפה שרק אנחנו מבינים. כל מה שתראו בווידאו זו דעתי בלבד, היא אינה המלצה לפעולה, אני לא יועץ פיננסי, אלא רק דמות ביוטיוב, ובמקרה של הווידאו הזה אני גם לא רופא. אני בסך הכל מציג את הנתונים כמו שהמשקיעים רואים את זה. כמובן, אם אתם נהנים ממה שאתם רואים, אני אשמח שתצטרפו לערוץ שלנו, איך מצטרפים, ובואו נראה מה קורה בערוץ שלנו, אנחנו כבר מעל 1,700 צופים, שכל בוקר עם הקפה של הבוקר, או בפקקים של, כמובן לא בפקקים, לא לראות את זה, או לפחות לא לספר לי שאתם רואים את זה בפקקים, אבל עם הקפה של הבוקר זה תמיד מומלץ, לראות את הווידאו, אם כמובן תעבירו את לחצן הירשם או סאבסקרייב, זה בחינם, להירשם לערוץ, ואם מעבירים את הפעמון, גם יוטיוב נותן לכם התראה כל בוקר כשאני מעלה וידאו, כמובן אם אתם נהנים ממה שאתם רואים, פרגנו בלייק. זה מלמד את האלגוריתם של יוטיוב, שיש פה חומר מעניין ואפשר לחשוף אותו לעוד ועוד אנשים. אוקיי, קורונה. אז בשבועות האחרונים גם אתם כותבים וגם הכותרות, ובמדינות שונות ההתנהלות היא מאוד שונה. אבל רציתי הפעם לצאת רגע מהפן הרפואי של ועדות כאלה ואחרות, של מומחים כאלה ואחרים, של הצד הפוליטי של זה, ולהסתכל מהצד של המשקיעים, כי בסוף אנחנו משקיעים בערוץ הזה. אנחנו לא, לפחות אני לא רופא, יכול להיות שבין הצופים יש רופאים, אבל אני לא צופה. אני מסתכל איך המשקיעים רואים את המצב, והמשקיעים מקשיבים בקשב רב לבן אדם שקוראים לו תום לי. אתם מכירים אותו פה בערוץ, אנחנו ראינו אותו כבר כמה פעמים, עם הפרדיקשן שלו על OIH, שסוף השנה תהיה במחיר כזה וכו'. תום לי כל כמה ימים מוציא עדכון על כל מיני דברים שקורים בשוק ההון, ובתקופה האחרונה בעצם מאז תחילת הקורונה או הקוביד, הוא מוציא עדכונים למשקיעים, לכל מי שמנוי לשירותים שלו, על מה קורה מבחינת הקורונה, אוקיי? וכחלק מהעדכונים האלה, וזה מה-26 לחודש, 26 ליולי, אז כן, יכול להיות שיהיה עדכון נוסף בעוד כמה ימים, וכמובן אם יהיה משהו שונה ממה שאני מראה לכם פה, אני אעדכן אתכם. אבל בואו נראה מה הוא מעדכן. קודם כל, כולם מכירים בעובדה שיש דלטה וריאנט, זה אין חדש. מה אבל הוא מציין? הוא מציין, שימו לב, אני רגע גולל כלפי מטה כדי להראות לכם, הוא מציין בעצם שב-UK, באנגליה, היה באמת את הפיק המאוד גבוה בעקבות הדלטה וריאנט, ואז הוא רואה ירידה. הוא דרך אגב, שימו לב, גם מציין את ישראל, הוא מראה שבישראל יש את העלייה, והוא אומר שהוא מניח לפחות כמו שאם יקרה בישראל מה שקרה ב-UK, תהיה עוד מעט ירידה, ואז נכנסים לשוק האמריקאי, שזה השוק שמעניין אותו באמת, ושוב, אני מזכיר לכם כל הנתונים שאתם רואים פה, לא של רופאים, אלא נתונים שמוצגים ומופצים על ידי משרדי הבריאות השונים. בעצם הוא אומר כזה דבר, תראו, בארצות הברית אנחנו 33 ימים, זה כבר, אם זה מה-26, אז בוא נאמר, כבר 37, 38, תלוי מתי אתם רואים את הווידאו, בתוך העלייה, העלייה כנראה תימשך עוד, בוא נאמר, 12, 10, 8 ימים, לפני שהיא תגיע לאיזשהו פיק, ואז היא תתחיל לרדת. עכשיו, אם זה יקרה או לא יקרה, אני לא יודע, אבל ככה המשקיעים רואים את זה. בעצם, הנה הוא משווה את ארצות הברית לאירופה, משווה את ארצות הברית לישראל, ובעצם הוא מראה שהתופעות או ההתנהלות היא אותה התנהלות. מזכיר, אני לא רופא, אני רק מראה את הנתונים שהמשקיעים רואים. למה זה חשוב? כי כשהמשקיעים רואים את זה, הם רואים לעצמם, אוקיי, אז בעצם הקוביד, הדלטה וריאנט, כמו וריאנטים אחרים שיהיו לנו בהמשך, בדיוק כמו שמי שראה את הווידאו שהעליתי לפני כמה ימים על הפד, זה בעצם כל הזמן יהיו עוד וריאנטים, אנחנו צריכים לחזור ולחיות עם זה. עכשיו, איפה אנחנו רואים את זה בשוק ההון? אנחנו רואים את זה בשוק ההון בעצם בזה שכל מניות הטק בעצם מהפאנג, שאתם יודעים שאנחנו משתמשים, שזה פייסבוק, אמזון, אפל, נטפליקס וגוגל, דיווחו בשבועיים האחרונים. חוץ מגוגל, ועוד שנייה נראה, כל חברות הטכנולוגיה האלה חטפו, ירדו מה-all time high שלהם. למה אני מספר את הסיפור הזה? כי אם בוא ניקח את פייסבוק, או את, אתם יודעים, אפילו את אמזון, זה לא משנה, נתחיל עם פייסבוק כדוגמה. פייסבוק נהנתה מאוד
מהרגע שבעצם הגיעו לתחתית של הקוביד, שזה איפשהו פה במרץ 2020, היא עלתה במהלך התקופה הזאת, ואני אקטין את הזום כדי שאני אוכל לחשב בכמה היא עלתה, היא עלתה בעצם מהתחתית הנמוכה ביותר שלה ב-167% במשך שנה וחצי. זאת אומרת, מבחינת פייסבוק, העלייה הזאת היא חלק מהאמונה שיש פתיחה מחדש. ואם המשקיעים היו חושבים שהפתיחה מחדש לא קורית או שנכנסים שוב לסגרים, מניית פייסבוק הייתה מתרסקת חזרה למטה. היא לא התרסקה, היא ירדה קצת, היא תקנה קצת, אבל לא הרבה מעבר. עכשיו, גם אם היא תרד הרבה יותר דרמטית, כמו כל הפאנק שירדו יותר דרמטית, הם רק יעלו חזרה. זאת אומרת, כולם מבינים שאין פה אירוע דרמטי, לפחות שוק ההון כרגע משדר לנו, שאין פה איזה אירוע דרמטי כמו המגפה. ולכן, אם תראו וידאו עם המגפה חוזרת וכולי, זה בעיקר כדי לנסות להציג נתונים כאלה ואחרים. פה, לפחות לפי המשקיעים, לפחות איך שאני רואה כרגע, ואנחנו נעבור עוד שנייה על חברות אחרות, אין דרמה. מה כן קרה אבל? וזה חשוב, כי יש פה הזדמנות. מה כן קרה? קודם כל, חברות הטק דיווחו. ברגע שהם דיווחו, התוצאות של מרביתם, בגלל הפתיחה מחדש, עדיין לא נפגעו, אבל הם כן נתנו גיידנס, מי שזוכר את הוידאו שהראיתי על דיווחי התוצאות, ואם לא, אני אצמיד אותו לפה. על דיווחי התוצאות, לא פחות חשוב מהתוצאות עצמם, זה מה הגיידנס שנותנים קדימה. מה אתם רואים, אתם כחברות רואים קדימה, מה אתם מספרים למשקיעים. ומרבית מחברות הפנג אמרו, תראו, יש פתיחה מחדש, והפתיחה מחדש כנראה תאית את הצמיחה שלנו. ולכן הם ירדו. לא בגלל שהם מניחים שיש קורונה, הם ירדו בגלל שהם אומרים, תראו, יש פתיחה מחדש, העולם חוזר לשגרה, ולכן כנראה התוצאות שלנו קצת ייפגעו. איפה פה ההזדמנות שלנו? נתחיל עם פייסבוק, ואז נעבור כל אחת מחברות הפאנק, כי זה מאוד מעניין, ואחרי זה גם נדבר על זום ועל פלטון, אז מקווה לא לשכוח את זום ופלטון. כי הם, אם חוזרים לסגר, כנראה ירוויחו, נכון? אז בואו נתחיל. אז פייסבוק, באמת בעקבות דיווח התוצאות שלה, נסדר רגע את הזום עכשיו, שאנחנו יכולים בימים יותר קרובים. אז פייסבוק בעקבות דיווח התוצאות שלה באמת חוותה ירידה. אנחנו יודעים שפייסבוק מאוד אוהב את הממוצעים הנעים, ולכן אם יש מישהו פה שרוצה להשקיע בפייסבוק, פשוט אפשר לחכות לממוצע נע, בין אם זה ממוצע נע 50 או 100, או דרך אגב לחכות לה למבצע בממוצע נע 200, האם היא תרד מאזור ה-350 לאזור ה-296, אני לא יודע, זה ירידה של איזה 15% בערך, או 20%, אבל בהחלט יכול להיות. אוקיי, אז פשוט תעלו את הממוצעים הנעים, מי שלא מכיר, איך מעלים, מעלים, אני אצמיד לפה, וידאו שהכנתי, איך לסדר את הטריידינג ויו. אז זאת פייסבוק. אפל גם חטפה בראש אחרי הדיווחים שלה, עוד שנייה היה לי פה אינטרנט, אתם זוכרים שהראינו שאפל תתקן, דרך אגב, פה בערוץ, מי שעוקב בערוץ כל בוקר עם הקפה של הבוקר, או אחרי צהריים או הערב, יודע שציפינו מאפל לרדת. מי שעוקב אחרי הסיכומים השבועיים יודע שכבר לפני שבועיים או שלושה מכרתי את מניות אפל, השארתי אחת בשביל הכיף, אבל מכרתי את מניות אפל, כי ידעתי שתהיה הירידה הזאת, מכרתי ב-149, והיא אכן יורדת. זאת לא הפתעה גדולה. דרך אגב, אני לא יופתע אם בעצם יקרו אחת משתי תופעות, או שאפל תקבל עכשיו גז ותתחיל לעלות חזרה ותשלים את מה שהפנג האחרות עשו, או שתחלש ואפילו תרד לממוצע הנה שלה באזור $135. זאת אומרת, שתי אפשרויות על השולחן, אני לא יופתע מזה או זה. ולכן, אם אתם מחכים לאפל, לדוגמה, מה הייתי עושה? אם הייתי משקיע, רוצה להשקיע ארוך טווח באפל, הייתי עושה דולר קוסט אבריג'. כל חודש הייתי שם את אותה כמות כסף, ובהתאם לזה קונה את המניות. מה היתרון? בזה היתרון שאני לא מושפע כמעט מהתנודתיות, כי אני כל פעם קונה את הממוצע. אז זה בהקשר של אפל. בוא נדבר על אמזון. אמזון דיווחה תוצאות שהפילו את המניה, כמובן, לא בגלל הטופליין, לא בגלל הרווחים, סליחה, אלא בעיקר בגלל הטופליין, בגלל הרווניו, הרווניו שלה יצא נמוך. בוא נשים את הכל בתוך קונטקסט. ג'ף בזוס זה בעצם דיווח התוצאות האחרון שלו. מנכ״ל חדש בדרך כלל כשהוא נכנס, הדבר הכי טוב שיכול לעשות זה להפיל על המנכ״ל הקודם את התוצאות ולהגיד טובות לא טובות, ובעצם אפילו להוריד את ציפיות האנליסטים, להגיד אם ציפיתם שנצמח ב-18%, נראה לי שבחודשים הקרובים נצמח רק ב-12%. למה? כי אז אם הוא מגיע ב-15% הוא יפתיע את כולם, הוא יצא תותח. אוקיי? אז זאת הסיבה. אז בעצם בתוך הדיווח של אמזון צריך להכניס גם את הצבעים האלה לדיווח. למה אני מספר את זה? כי אנחנו גם יודעים שאמזון אוהבת מאוד לנוע בתוך אותו מלבן שהיא פרצה אותו, ועכשיו היא תרד. מה בדרך כלל מניות שפורצות התנגדות עושות? הן באות ובודקות את אותה התנגדות כתמיכה. ולכן, אם אני הייתי רוצה לקנות את אמזון, ובהחלט יכול להיות שהיא עכשיו באיזשהו מחיר מבצע, הייתי מחכה שהיא תגיע לממוצעים הנעים שלה,
באזור ה-3200, 3250, משהו כזה, מחכה לשמה. אך לקנייה קיבלנו הנחה בעצם מה-all time high לממוצע הנה 200 של ההנחה של 13%. אני כשאני קונה באמזון אני לא מקבל הנחות של 13%, והנה המניה נותנת לנו הנחה. אוקיי, ככה אני ממש בודק חברה חברה, כי זה מאפשר לי לנצל הזדמנויות. מי שראה פה את הווידאו שהעליתי על נטפליקס וההזדמנות, שימו לב, לא השתנה שום דבר, נטפליקס עומדת להיכנס בדיוק לריבוע אפסייד. זוכרים? אמרתי לכם סטופ לוס ואפסייד, תראו איזה יופי, עומדת להיכנס לריבוע אפסייד, ובעצם זה טרייד מאוד מעניין, ונראה לאן הוא התפתח. גוגל היחידה שיצאה חזקה מאוד מדיווח התוצאות שלה, ממשיכה לשדר חוזק וחוסן, אבל גוגל גם באיזשהו שלב, כמו שאנחנו יכולים לראות פה, אתם יודעים איך אני אוהב ממוצעים נעים, ולא רק אני, המניות אוהבות ממוצעים נעים, המשקיעים אוהבים ממוצעים נעים. גוגל אוהבת לגעת בממוצע נע 50 שלה, וההתרחקות שלה לא תפתיע אף אחד אם ביום מן הימים, בין אם זה יקרה ביום שני, או ביום רביעי, או ביום שישי, או ביום לא משנה מתי, היא תחווה, תמצאו איזה תירוץ כלשהו, לא משנה, יהיה איזה, פתאום איזה כותרת שכולנו נחשוב שזהו, זאת הסיבה, אבל זה לא קשור בכלל, והיא תתקן לממוצע 50. אז גם אם אתם רוצים להשקיע בגוגל, לפחות מה שאני הייתי עושה, הדעה שלי, וזה לא המלצה, אני מזכיר, אני לא יכול להמליץ לכם, תבדקו כל מה שאומרים לכם ביוטיוב, כל מה שאומרים תבדקו. הייתי מחכה. היא תגיע לממוצע הנע 50 שלה, בין אם באזור 2465, בין אם באזור 2500, היא תגיע לשם כמו שהיא תמיד מגיעה, ואז יקנו אותה בזול, למה לא לקבל הנחה על קניות בגוגל, וכמובן מייקרוסופט, אותו סיפור, גם חזקה, איתנה, אבל גם מייקרוסופט אוהבת לגעת בממוצעים הנעים, תראו כמה היא רחוקה מהממוצע הנע שלה, מה יקרה למייקרוסופט? לא יפתיע אותי בכלל, מייקרוסופט תתקן כלפי מטה. מה כן המשמעות שכל החברות האלה מתקנות כלפי מטה? תזכרו, בוא נעשה זום אאוט רגע מהעצים ונראה את היער. כשהן מתקנות כלפי מטה, זה אומר שמשקיעים מוציאים מהם את הכסף. זה אומר שה-S&P 500 שהן משפיעות על 25% ממנו, ירד. זה אומר שה-QQQ, שזה המדד שעוקב אחרי הנאסדק, ירד. למה? כי הוא בעיקר מושפע מטכנולוגיה. ולכן כשאתם רואים בימים הקרובים את ה-S&P או את הנאסדק בירידה, תדעו, אם זה יקרה, יש סיכוי שזה יקרה בגלל החברות האלה. אבל, ופה ההזדמנות, כשהכסף יוצא מהם, הוא הרי לא יוצא מהשוק. המשקיעים כבר מזמן הבינו שאת התשואה הטובה ביותר אפשר להשיג בשוק. דרך אגב, שמעתי אתמול בהנפקה של רובינהוד, את אחד המשקיעים הראשונים, ואני עוד בסקירה השבועית נדבר על ההנפקה של רובינהוד, מספר שהבן אדם הממוצע אמור לראות 14%, 14%, בדרך כלל אני אומר לכם שה-S&P עושה 8, 14% תשואה בשנה בשנים האחרונות בבורסה. אז זה ככה המשקיעים הגדולים רואים. ולכן, מייקרוסופט יחזרו, הכסף יצא מהחברות האלה, והוא ילך לחברות הקטנות, אותם אלה שמוחזקות בראסל 2000 או ב-IWM, כמו פלנטיר, כמו ניו, כמו כל האחרות, הכסף בסוף יתפזר אליהם, יש עוד הרבה כאלה. אז זה לגבי זה. עכשיו, מי כן ייהנה אם אנחנו חוזרים לסגרים? בוא נאמר, תום לי טעה, לא ירד כלפי מטה, ימשיך כלפי מעלה, מסכות זה לא סגרים. לחזור לשים מסכות באזורים סגורים זה לא סגרים. אם העולם חוזר לסגרים, מי ייהנה? אז קודם כל חברה שהרבה מכם שאלתם אותי עליה, ולכן אני אעלה אותה פה. אני לא יכול להגיד לכם שאני מכיר אותה יותר מדי לעומק או לא, אבל אני יודע שהרבה מכם כנראה קראו עליה בפורומים השונים, או אני לא יודע מה, QDEL, QDEL. דרך אגב, מי ששואל אותי תמיד על טיקרים, אז הם מופיעים תמיד במרכז המסך, או הרבה פעמים מצד ימין כשאני מעלה, או פה, או פה למעלה, הם מופיעים בכל מקום אפשרי פחות או יותר. אז QDEL או QDEL, היא בעצם חברה שמייצרת ממה שאני מבין מסכות, והיא אמורה להרוויח ממצב כזה. אנחנו כן רואים שאחרי הפיק הגדול שהיה לה, כמובן שכולם כנראה קנו, הייתה לה ירידה דרמטית מאזור ה-200, כמה הייתה פה? 289. כל הדרך נחתה חשובי שלה ל-105, זאת אומרת, נחתה חשובי שלה ביותר מחצי. ועכשיו היא מתחילה לתקן כלפי מעלה, היא עברה את חלק הממוצעים הנעים, היא עדיין מתחת לממוצע ה-200. יש לה עוד כברת דרך. בסך הכל הטרנד שלה הוא כרגע טרנד עולה, טרנד חיובי, היא מייצרת lower highs, אתם רואים תחתית, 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 היא מצליחה לעלות כלפי מעלה, אז בסך הכל היא במגמה כלפי מעלה, אין לה הרבה ווליום, היא לא חברה גדולה, היא תהיה מאוד זזיתית, זאת אומרת, זה היא. חברה שאני חושב שתהנה, כמובן, אנחנו יודעים שהיא נהנתה השנה שעברה, אבל אני חושב שהיא תמשיך ליהנות ומשקיעים עוד קצת מפספסים, היא זום, ZM או ZM, שחוותה נפילה מאוד מאוד גדולה מהפיק, בגלל אבלואציה מאוד מאוד גבוהה שהייתה לה, ירדה ב-50%. ועכשיו היא מתקנת כלפי מעלה, אתם יכולים לראות את המגמה, הנה היא עשתה פה את בדיקת התמיכה,
שימו לב, באופן לא מפתיע, היה לה פה התנגדות. אתם רואים, בוא נצייר את הקו כדי להסביר מה אני רואה. ככה תוכלו גם אתם, כשאתם מסתכלים על גרפים, לראות למה זה לא עובד לי, אני לא יודע, כי לא לחצתי על הכפתור הנכון, בדרך כלל סיבה טובה. פה היה לה התנגדות, אתם רואים, היא נתקעה כמו גג. כששוברים את הגג, הולכים ובודקים שהוא רצפה, וזה תמיכה. אוקיי, אתם רואים, היא הלכה בדקה, ועכשיו מגמה עולה כלפי מעלה, והיא כנראה תעבור את זה, ושוב תתקן וכו'. עם סגרים, זום נהנית מזה. דרך אגב, לדעתי זום תמשיך ליהנות, כי אני לא רואה הרבה חברות מבטלות את הזום, גם אם חוזרים יומיים שלושה למשרד. למה? כי בשאר הימים, איך תדברו אחד עם השני? זום. לכן אני חושב שזום היא מאוד מאוד מעניינת. אני אמת פספסתי אותה פה בתיקון, רציתי לקנות אותה, פספסתי, יכול שאני עוד אכנס אליה בימים הקרובים. זום תהנה מזה, פלוטון כמובן תהנה מזה. פלוטון בכלל הייתה לה את העלייה בימים האחרונים, ודיברנו עליה באחד הוידאוים הקודמים, אתם זוכרים, ציירנו פה את האפסייד, שהיא עוד לא נכנסה אליו אפילו, כי היא חתמה הסכם מאוד גדול עם גוף שירותי בריאות אמריקאי, שמאפשר לכל הלקוחות שלהם בעצם לקבל את המנוי לפלוטון חינם, במקום ה-40 דולר, כי הם משלמים לפלוטון מאחורי הקלעים. זה חוזה מאוד גדול, תזכרו שפלוטון גם קנתה חברה למכשירים שמשתמשים במלונות, אז מצד אחד, אם יש סגרים, פלוטון תהנה, כי אנשים יקנו פלוטון. אם אין סגרים, אנשים חוזרים למלונות, יקנו את המוצרים למלונות. בקיצור, אני חושב שפלוטון, המשקיעים עוד ככה כל הזמן על הגדר איתה, אומרים, היא יותר לטובת קוביד, היא לא לטובת קוביד וכו'. לדעתי, פלוטון תהנה מאוד מהפתיחה. אז זה שלוש מניות שעשויות ליהנות, גם אם יש וגם אם אין, חוץ מקיודל, שהיא ספציפית, אני יודע שביקשתם, אז העליתי אותה פה. אני חושב שזום מאוד מעניינת, אני חושב שפלוטון מעניינת, ואני חושב שכרגע כולנו צריכים לזכור לפחות אני בערוץ הזה מסתכל מהצד של המשקיעים, כי אנחנו משקיעים, אני לא רופא. מה שהרופאים יגלו, זה בסדר גמור, אנחנו נפעל בהתאם להנחיות. אבל אני מסתכל מהצד של המשקיעים. מהצד של המשקיעים יש לנו פה נקודה שכרגע המשקיעים לא נבהלים מהקוביד וריאנט. אז כרגיל חברים, אני מקווה שסיפקתי לכם פרספקטיבה נוספת, כיוון חשיבה חדש, איך להסתכל לא רק בזווית מסוימת אלא בזווית אחרת. כרגיל, אם נהנתם, פרגנו בלייק, כמובן אם הגעתם עד כאן ואתם לא רושמים לערוץ, זו הזדמנות מצוינת, פשוט להירשם לערוץ, להעביר את הפעמון להכל, תוכלו לקבל התראה כל בוקר שאני מעלה וידאו. ומה עוד יש לי לספר לכם? שום דבר, כרגיל, ניפגש בוידאו הבא. יאללה, ביי.